לירוי! אחי. מה זה הקיקר הזאת? שמע, זה משלח אותך לאוויר. מה זה משלח? חבל על הזמן. כמה גובה? יוצאים פה מגובה 50, ונראה לי יש פה איזה זמן אוויר של איזה עוד איזה... ומקמת אותה ישר לסלופ. ישר לסלופ. מי עשה ראשון? אבן יאו מספרה, אני נוצר בין השניים, אחד, שתיים, שלוש. רגע מה יצא? אבן אתה, אני מספרה. אני מתחיל. אתה מתחיל. יאללה, בוא ניתן בראש. יאללה. לירוי, ניסיון ראשון, עם האי-בייק, על הקיקר. סנד איט. יאה! ניסיון ראשון. איך אומרים? קאווה בנגה. ניסיון שני. יש לו מהירות. תגיד לי, מה ניסית? היה פה ווילי שהשתבש קצת, אבל היה רן טוב, היה רן מעולה. לירוי, אין לי ברכיים ואין לי כתפיים. מזל שעשית ניתוח חלפת מפרקי ירך. בדיוק. הקיקר מדהימה. שאט אאוט למתכנן, שהוא נמצא מאחורי המצלמה כרגע. אתם יודעים, התקופה עכשיו יש סגר והכל, לפחות מותר ספורט. ובעצם ארגנו סשן, אני ולירוי, עם הקיקר. מקווה שנהנתם מהסרטון. אם אהבתם, שירו לייק, תעשו שייר, סאבסקרייב. ויאללה, ביי ביי. I believe I can touch the sky. Wow, wow, wow.